טוב, בואו נראה את השאלה הבאה. כן, נתנו לנו מעגל ובתוכו משולש חסום ABC. כמו כן נתנו לנו ש-AE זה קוטר המעגל. צריך להוכיח, סימנו את הזוויות האלה, אלפא ובטא, צריך להוכיח שאלפא שווה לבטא. אז אוקיי, אנחנו ניגש לשאלה הזו. אנחנו בעצם נוכיח, נשתמש במשפט, זווית היקפית הנשענת על קוטר, זווית היקפית שנשענת על קוטר היא שווה 90 מעלות. ומה זה זווית היקפית? זווית היקפית שהקצוות שלה נמצאות על המעגל עצמו, גם הקודקוד וגם הקצוות שלה. הנה, כמו הזווית הזו, גם זו ABC זווית היקפית, גם זו EAC זווית היקפית. זו למשל BAD היא לא זווית היקפית, רק אם D נשענת על המעגל היא תיקרא זווית היקפית. טוב, בואו נוכיח שאלפא שווה לבטא. אני מעביר פה קו EC כדי להשלים את זה למשולש, ונראה, זווית הזו C שווה 90 מעלות. ולמה שווה 90 מעלות? כמו שאמרנו המשפט הראשי, ACE היא זווית היקפית שנשענת על קוטר. אתם רואים? היא נשענת פה על הקוטר AE. ולכן הזווית הזו, C, היא שווה 90 מעלות. זווית ACE שווה 90 מעלות. בואו נסתכל על זווית, זווית ABD. זו, ABD. עכשיו אני אעשה סכום זוויות במשולש ABD. כמה שווה הזווית הזו? היא שווה 90 מינוס אלפא. יש לנו פה 90, יש לנו אלפא, סכום זוויות במשולש זה 180, ולכן הזווית הזו תהיה 90 מינוס אלפא. עכשיו, שימו לב, ABC, הזווית הזו שמצאנו עכשיו, 90 מינוס אלפא, שווה לזווית הזו AEC. AEC, למה? הם זוויות היקפיות, אחת, שתיים, שנשענות על אותו קוטר, על אותו מטר. מי זה המטר? AC. שימו לב, ABC נשענת על AC, גם הזווית ההיקפית AEC נשענת על המטר AC. ולכן זווית E, הזווית הזו, שווה לזווית B, לזווית הזו. כן? ולכן הזווית הזו שווה 90 מינוס אלפא. אז בואו נעשה עכשיו סכום זוויות במשולש ACE, במשולש הזה, ונראה כמה אלפא ובטא, איזה יחס הם מקיימות. יש לנו 90 מעלות, יש לנו 90 מינוס אלפא ויש לנו בטא. אז בואו נרשום, הנה סכום זוויות במשולש ההוא, בטא ועוד 90 ועוד 90 מינוס אלפא שווה 180. 90 ו-90 מתבטל או מעבירים לאגף השני, מבטל את ה-180, קיבלנו בטא מינוס אלפא שווה 0, אז נעביר לאגף ונקבל שבטא שווה 0. טוב, אתם מוזמנים להשאיר לי שאלות בתגובות למטה, לכתוב לי שם של ספר, מספר עמוד, מספר שאלה, ואני אעלה את הפתרון. כמו כן, מי שצופה בסרטון והוא לא באתר שלי, מוזמן להיכנס לאחד מהאתרים האלה, לצפות בפתרונות ולהשאיר שאלות. כמו כן, אני אשמח אם תעשו שיתוף, שתפו את החברים שלכם, תעזרו לי להפיץ את האתר כמה שיותר. תודה רבה. להתראות, ביי.